רוצים לעלות פתיחה. זו לשירים. זו למעברים. זאת לשלב הניקוד. וזו לרגע הגורלי. גם אירוויזיון 2005, בהנחיית מורן אטיאס, 2 במרס, בערוץ הראשון וברשת ג' זה מה שיש לי להציע. צ'או. עשר שירים, 14 זמרים והרכבים, מתמודדים על כרטיס אחד. ומי יזכה? אתם מחליטים. הערוץ הראשון מחזיר לכם את תחרות הקדם אירוויזיון, בהשתתפות הראל סקאג, מאיה בוסקילה ודידי הרד. קדם אירוויזיון 2005, 2 במרס, בערוץ הראשון וברשת ג' זו השמלה לפתיחה. זו לשירים. זו למעברים. לשלב הניקוד. וזו לרגע הגורלי. גם אירוויזיון 2005, בהנחיית מורן אטיאס, רביעי ב9, בערוץ הראשון וברשת ג' זה מה שיש לי להציע. צ'או. צעקה מזו מאיטליה הישר למחרוזת סן רמו שתפתח את המופע. פתאום אני מקשיבה לשיר, אחד השירים הכי חשובים בתרבות המוזיקה האיטלקית, שנונו לטה, של אחת הזמרות הכי גדולות, אין דברים כאלה. ואני צריכה לשיר את זה, שיר שקט, כלומר שומעים רק את הקול שלי. מאוד מפחיד. על אף העילה האיטלקית הזוהרת, יש בקדם לפחות משהו אחד מיוחד. עכשיו אני יודעת שסבתא עזיזה תהיה ביום רביעי, מול הטלוויזיה, וכל הבני דודים והדודות, ותאמיני לי, אנחנו הרבה, כולם יצפו, וזה קצת, כן. מה, כל משפחת אטיאס עוצרת נשימה? ברור. עוד לא הכל במקום, או תיקונים אחרונים בקוריאוגרפיה, וגם תקלה אחת במהלך החזרות. בכל בן אדם שאני נפגש איתו, להשאיר איזה איזשהו מזכרת, איזשהו סימן. אני גם צריכה להשאיר לך משהו? כן. יאללה, לא. תשמעי, היא בחורה מקצועית, ואני אוהב לעבוד עם אנשים מקצועיים. אתה יודע את זה שמיליוני גברים מקנאים בך בפתאום הזאת? אני רגיל שמיליונים אנשים, מיליון גברים מקנאים בי. ככה שאני מרגיש בבית בעניין הזה. יום רביעי נדע מי ייצג את ישראל בתחרות האמיתית, האירוויזיון ה-50 במספר באוקראינה בעוד חודשיים וחצי. יום רביעי? יום רביעי 2 במרס, 9 בערב, ערוץ אחד, יחיד ומיוחד. שישדר ויבדר וישיר בשידור חי. תודה לכם. וקסלר לאירוויזיון. טוב, שלום. שלום אורן, את בשידור, את מדברת עם עודד שחר, פוליטיקה, אנחנו שמחים לארח אותך. אני לא הולך לשאול אותך אף שאלה כלכלית, אבל אני כן רוצה לשאול אותך איפה עומדות ההכנות, מורן? ההכנות עומדות בסיאן, אנחנו מקשיבים למתמודדים האחרונים, השלישייה האחרונה של תחרות קדם אירוויזיון 2005, וזהו, אני מנסה להתכונן, יש הרבה דברים לזכור. ואני לא רוצה לטעות אף פעם אחת אפילו, כי זה בשידור ישיר, בערוץ הראשון, וזה טקס שכל המדינה מחכה לו. זה נכון, תגידי, זה לא... וגם אימא שלי, אז אתה יודע, יש... כן, העניין של אימהות מוכר לי. תגידי, מורן, מה שאת לובשת עכשיו זה לא בגדי ההופעה, נכון? מורן? יפה, ניחשת נכון. כן, יפה. כמה בגדים את הולכת? אפילו לא קרוב לזה, גלית לוי ודני ברשאי אחראים על השמלות מדהימות, כל דגם בעיצוב שונה לגמרי. כמה? משהו מאוד מאוד יפה, מדהים. תגידי מורן, כמה פעמים... אפשר להשתמש? כמה פעמים את הולכת להחליף בגדים במהלך הקדם? זה יהיה יותר מעייף מכל ההכנות, לדעתי. אז כמה פעמים? ארבעה דגמים בערב אחד. טוב, עכשיו, את מנ... ארבעה דגמים בערב אחד, תגידי, ערב שכולו מוזיקה והפתעות, ויש לנו אורחים אומנים כמו מאיה בוסקילה והראל סקאט, ויזה
כן, המלך של האירוויזיונים, ולהקת קרוספייר, ורוסלן שמגיע במיוחד מאוקראינה, וזה יהיה ערב שכולו מוזיקה וכולו שמחה ואהבה. תגידי, קודם כל, איזה עוד הפתעות יש? בכל זאת, תני איזה ככה... מה, זהו, גיליתי הכל, תקשיב. אה, זהו, טוב, בסדר. עכשיו, לצידי, רגע, כן. לצידי, לא, רגע, שכחתי. כן, כן. שכחתי. כן. לצידי האדם, האיש והאגדה, מלך הרדיו, ירד על הרדיו דידי הררי, שיהיה בגרין רום, והוא יהיה לצד כל האומנים, כל 14 המשתתפים, ונשמע את כל החוויות מאחורי הקלעים, אז יהיה מאוד פיקנטי. הוא ילווה אותם מאחורי הקלעים. תגידי, את יכולה להמר מי מבין 14 שירים הולך לזכות? לא, אני לא מאמינה בהימורים, ממש לא. הערכה זהירה, השירים, כל שיר יש לו את היופי ואת הקסם שלו. תגידי לי איך... כנראה שכל אחד מתחבר למוזיקה בצורה אחרת. עכשיו תגידי לי מורן, איך את... אבל אין לי הימור. איך מציינים בהקדם הזה את יובל ה-50 של האירוויזיון? אתה מאוד מעודכן, באמת חגיגה גדולה, 50 שנות לאירוויזיון, אנחנו נשיר ונרקוד את כל השירים שקדמו בכל הקדמים הקודמים, כל ההצלחות הגדולות באירוויזיונים בארץ ובכל המדינות האירופאיות שהשתתפו עד כה. אוקיי, ועכשיו יש לך... אוקיי, מחר יהיה לך המון זמן מסך, אבל עכשיו אני רוצה ממש ב10 שניות, הדליפו לי שאת גם הולכת לשיר, 15 שניות רק דוגמה כדי שיהיה לנו תיאבון למחר. לא. 15 שניות קדימה. הצליחו לשכנע אותי פעם אחת, קובי אושרת. נו. הצליח לשכנע אותי, ואתם תשמעו את זה מחר. אין לי סיכוי לשכנע אותך? לא. עדיף, אתה יודע, אני רוצה שהרייטינג שלך בכל זאת יישאר גבוה. אה, אוקיי, הבנתי. טוב, אז אנחנו, עכשיו, אנחנו נפרדים ממך, אבל אנחנו תכף נחזור, אחרי הדיון הראשון, אנחנו נחזור לכאן, לאירוויזיון, לקדם אירוויזיון. יהיו כאן הרבה אורחים, זמרים, אנשים שקשורים לאירוויזיון, מתמצאים בו, אבל עכשיו אנחנו עוזבים רגע את הקדם אירוויזיון והולכים למציאות שלנו כאן במזרח התיכון. ומה שקורה בצפון, בלבנון, זה סיפור מעניין, סיפור חשוב, שעלול להפ...